עכשיו מצטרף אלינו שי פרץ, שלום לך שי. היי. לשם שינוי אתה לא בא עם פפרצי, אלא בכובע שונה לגמרי, כובע השף. העונה השנייה של מאסטר שף יוצאת הערב לדרך בקשת, ואתה בתור הטבח הכי מוצלח במערכת שלנו. כן, זה לא שיש תחרות כזו קשה, את יודעת. נכון, אבל אתה נשלחת כדי לנסות להרשים את השופטים. כן, בהחלט לא היה קל בתיאבון, שימו לב. היי ירדן, היי ליאון, אני שלחתי לכאן לאולפן מאסטר שף על מנת להתחרות בבלוגרים, יש שיאמרו אוכלי ראש מקצועיים שטוענים שהם מתמחים במזון. בואו תראו איך זה הולך לראות. שלום בלוגרים יקרים, המשימה שלכם היא קופסת ההפתעות. כמה מזון? כמו שאתם רואים, יש לכם חומרי גלם בתוך הקופסה. כל מה שאתם צריכים בשביל לייצר לנו מנה אחת מנצחת, יש כאן. זה ברור? מה? אני חשבתי בשוקולד, אני מצטער. אני שמתי לב שאני הייתי מרוכז בשוקולדים. לרשותכם, שעה וחצי. מוכנים? מוכנים! תתחילו לבשל. של מקצועי. כמוני יודע שצריך קודם כל להביא סירים, אוקיי? בוא נביא סירים. לא יהיה אכפת להם שלקחתי את כל הכלים, נכון? השלב השני של כל בשלן מקצועי זה קודם כל לדעת מה אחרים הולכים לעשות. שימו. מה את מציעה? אין לי שמץ של בשר. בשר פאי, שהשטיפה התחתית היא קלטית של בצק. קלטית? קלטית של בצק. זה חשוב. ארון? כן. לא, זה לא מטריד אותך, אני רק התקשרתי. לא. אוקיי, הוא מתקן, כן, אנחנו לבד. חבר'ה, אנחנו לבד ואנחנו נעשה את זה כמו יותר. אני מכין את המנה הקלאסית שלנו, של המשפחה. של... כן, פנקייקס. אמרת פנקייקס, אז כנראה שאני מכין פנקייקס. מתברר שאני יוצר פנקייק. אני יודע. עד שזה יהיה מוכן, נלך לראות מה אחרים מבקשים. ליאון וירדן, אתם תקבלו מזה, אל תדאגו. אני צריך תבנית לקלטית. אחרי שהכנו קצת את הקלטית, אנחנו מפנקים אותה במעט שוקולד. מה זה עושה? איולי. כן, מה זה איולי? מיונז. אז למה אמרת איולי? אתה תנסה עליי? גרורים, גרורים, נסתם. אתה בא להתנסה עליי. טעים. סיימתי לצלחת, ואני עכשיו עובר למנאיק. אנחנו הולכים להכין בשר. אני צריך להכין את כל זה. אוקיי. סוסי! כל התענוג הזה אנחנו מבשלים בנחרד. אימא לי נקראה לי הכפפה, בשר נוגע בי שמישהו יעשה משהו. כמה זמן יש לי, שף? אין לך זמן. למה את מלחיצה? זאת טחינה גולמית. כמה? עכשיו המנות שלי מושלמות, כפי שניתן לראות, ירדן וליאון. אמרתי לכם, אני שומר לכם ביס אחד חשבונות. אהבה. קבלו אותם! קבלו אותם! מה זה? זה בלינצ'ס עם שוקולד. אוקיי. אוקיי, אוקיי. תתעמי. אבל מה זה? זה בצק ז'רוזף עם שוקולד. שי, מה זה? תתעמי, זה אחי. אני לא תואמת בלי שאני יודעת מה זה. אבא שלי זה אחי. תגיד לי מה זה. בצק עם שוקולד. תוכלי שוקולד. כן, כן. מקורמל! אה,
כן, נראה לי שהוא הרעיל את השופטים של מאסטר שף. סליחה, אני חייב להגיד שהייתה פה עריכה מגמתית. השופטים אחר כך באו כמו שזה היה מצוין, שתדעו. הפנקקים מעולים, זאת הייתה החלטה ממש טובה לשלוח אותך. תגיד, זה פנקק מקמח מלא, שי? ברור מלא. מלא סוכר, אבל מלא. משהו מלא בטוח יש שם. אני שומע את השיר שהפנקק הזה שר הפעם. הוא באמת אמר את זה, הוא שמע שיר. ידעתי שלא תוכל להתחמק מחיקוי היום. עוד משי פרץ נקבל הלילה ב-10:30, הוא יצטרף אליי למוסף שלנו, חדשות הבידור אקסטרה, ויש הרבה נושאים על הפרק, כמו למשל ראיון עם קרן פלס לרגל שובה של בית ספר למוזיקה לעונה שנייה. וכבר עכשיו, אגב, אני מציע לקובי פרץ, יאנה, בר רפאלי וניקול ריידמן, לצפות בתוכנית, כי יש לי משהו להגיד להם. וואה. תכוננו. If you want to shoot, shoot, don't talk. לא לימדו אותך? I will shoot כפרה, ב-10:30 על שוט. אז אנחנו נתפוס מחסה.